שלום. אז שלום, אנחנו סטודיו מלה, כרמל בר, אמנית, מרצה וקונדיטורית. אני מיכל אביתר, מעצבת תעשייתית ושפית. אנחנו יוצרות אירועים שמשלבים תנועה, עיצוב וטעם, לכדי יצירה שמגרה את כל החושים. אנחנו מתייחסות לאוכל כחומר גלם ליצירה, בגלל שחוץ מהתכונות המזינות שלו, יש לאוכל גם צבע ומרקם, ובעיקר מטען אישי ותרבותי. מרגש אותנו כל פעם לפסל את חוויית האכילה, כי היא תלויה בהסכמה של הצופה להכניס את היצירה שלנו לגוף, ולהקל אותה גם רגשית וגם פיזית. כמו בעבודה הזו, בה יצרנו מנה על כף היד, והדרך היחידה לאכול אותה היא בעצם לקרב את היד לפה וללקק את האצבעות. השיח סביב הגדרת המטבח הישראלי מורכב גם פוליטית וגם חברתית. במאמץ לבנות מדינה חדשה נמחק כל זכר למה שהיה פה פעם טעים, ועוד לא עבר מספיק זמן כדי לייצר תרבות קולינרית ברורה. עכשיו נשאר רק להתווכח למי שייך החומוס. אז בניסיון בכל זאת למצוא תרבויות, מסורות קולינריות עתיקות שהיו קיימות באזורנו, נוצרה עבודה סעודת מלכים עבור שבוע העיצוב בירושלים ולאחר מכן עבור שבוע העיצוב בטוקיו. מתוך נבירה היסטורית מעמיקה גילינו אלפי מתכונים מימי בית שני ועד היום. גילינו למשל שהמלכת דגים הייתה אחת משיטות שימור המזון הנפוצות באזורנו. ככה הגיעו דגים לירושלים לפני המצאת המקרר. אז יצרנו אתר ארכיאולוגי עשוי מ-15 טון מלח, שמדמה את אותם ממלכות דגים עתיקות. בין קירות המלח קברנו דגים שנכבשו לאט לאט במהלך האירוע. הקהל שוטט בתוך אתר מלח לבן ובוהק, בין ארכיאולוגים שחילצו את הדגים בפעולה סזיפית והעבירו אותן ל3 עמדות. עמדות שחזור בהן שחזרנו את מרקם הדג בשיטות בישול חדשניות על בסיס מתכונים עתיקים. זהו תחמית שסבתא שלי הביאה איתה בעלייה מפולין, אותו התאמנו בשקית ואקום כדי לזרז את מהלך ההחמצה. בעמדה השנייה התבססה על ציר המבוסס על תערובת תבלינים מהמאה ה-14. ציר התבלינים טפטף באיטיות על מרקם הדג דרך מערכת הידראולית, וגם כאן הזמן החולף שינה את טעם הביס. בעמדה השלישית מבוססת על עדויות של מוכרים בעיר העתיקה בירושלים שהגישו דג מיובש עם שפריץ לימון. אנחנו הזרקנו את הלימון מתחת לאור הדג. במקום לספר את ההיסטוריה במילים, הקהל חווה אותה בכל החושים. בפצ'ה קוצ'ה ב-2019 התמודדנו מול אתגר טכני די מורכב. איך נוכל לתת ל10,000 איש בקהל לטעום את האומנות שלנו בבת אחת, בלי תור, בלי סכו"ם, בלי צלחות? אז התשובה המתבקשת היא שצריך לרדת גשם של אוכל. אבל אז נזכרנו שזה קרה כבר בעבר, במדבר, בפרק ט"ז, אלוהים המטיר מן מהשמיים. אז חזרנו לסיפור התנ"כי והתייחסנו אליו כבריף עיצובי מילה במילה. מספרים שאלו פתיתים לבנים שנופלים כל בוקר מהשמיים, ויש להם טעם של כל מה שתרצו וכל מרקם שעולה בדעתכם. לא צריך לצוד את המן או לקנות אותו בחנות, הוא פשוט מגיע, והקטע הכי מגניב, שהוא נספג בגוף ולא צריך לעשות קקי 40 שנה. אז החלטנו לשחק אותה קצת אלוהים ולברוא את הסיפור התנ"כי בהיכל התרבות. יצרנו טופים שהיו תלויים מעל ראשי הקהל. את הטופים הפעילו פרפורמרים לבושים בגלימות לבנות. הם המירו את תנועת הטיפוף לטפטוף של פתיתי תפוחי אדמה קטנטנים. הקהל הוזמן בדרך החוצה מהאולם לעבור דרך מטר המן, להושיט את היד, להריח, להתרכז במרקם ובטעם של כל פתית של מן, ולנסות לזהות אם המן בטעם של קיגל או סבזי או אולי בייגלה עם זאטר.
בסטודיו מלא אנחנו במחקר מתמשך של הגדרת מקומיות ותרבות דרך פריזמת הטעם. שאלה שעולה לעתים קרובות היא איך אפשר להגדיר טעם של מקום מסוים. מה הטעם של החרמון? האם מצדה מראה כמו הסיפור שלה? ומה הטעם של ירושלים הבירה? כדי לענות על השאלות האלה הסתובבנו ברחבי הארץ וערכנו עשבי בר אחרי יום גשום, רגבי אדמה ואספלט. הרגשנו את השמש צורבת לנו באור ושמענו קולות של ילדים, דבורים, זבובים והמון אתרי בנייה. פודסקייפ הוא מיצב שנדד בין קהילות יהודיות ברחבי ארצות הברית כדי לחלוק את הרשמים של הבית שלנו עם הקהל המקומי. המבקרים הוזמנו להסתובב בין עשבי בר על שורשיהם הערומים המייצגים מקומות שונים בארץ ומרפררים לסיפור של שורשיות והגירה. במהלך האירוע יצרנו תמציות עסבוניות שנמזגו כגזוז מטובל. הקהל זכה להכיר את נופי הארץ גם מבלי לחצות את האוקיינוס. אז לאכול אוכל שהוא ככה נמצא באוויר ככה, בלי להשתמש בידיים, זה החלום של כל חובב או חובבת חלל, נכון? כן. אז אנחנו נשמח להגשים לכם חלום היום. בקרוב אתם תצאו מהאולם אחרי שיסתיים פה הערב. ואתם תפגשו ענן של 500 בלונים כמספר בני האדם באולם כעת. את כל בלון מקרקע פרלין שיוצר במיוחד בשיתוף פעולה עם השוקולטיירית איקה. הפרלין הוא בעל טעמים של צמח ארץ ישראלי מצוי. אנחנו לא רוצות לעשות לכם ספוילרים, אתם תתאמו ותיתנו לבלוטות הטעם שלכם לזהות מה הטעם שבתוך לב הפרלין. צורת הפרלין היא דומה לצורה של זרע של צמח. זו צורה שטומנת בתוכה פוטנציאל של חיים וצמיחה. עכשיו המתח בין הבלון ששואף לעלות מעלה לבין הפרלין ששואף להתקרקע לאדמה מייצר אובייקט בעל תנועה לימינלית. אז בדרככם החוצה מהאולם אתם מוזמנים לקחת אחד ככה עם השיניים. בזהירות לצאת החוצה. ותחת כיפת שמי תל אביב לאכול את הפרלין ביס אחרי ביס, עד שהוא ישתחרר מהמתקן שמחזיק אותו, יעוף מעלה אל הרקיע. ואתם תישארו עם הטעם בגוף שלכם. כי בעצם ברגע שאנחנו נוכל לעכל את הקיים סביבנו, אנחנו נהיה חופשיים לשחרר ולעוף גבוה. אז תודה רבה לכם. תודה רבה.